גדי, בן 24, סטודנט שנה ראשונה לקידום נוער ותעודת הוראה בארץ ישראל. בחרתי דווקא בבית ברל בגלל היחס האישי. באתי לבדוק, באתי להסתכל, ואנשים כל כך נחמדים, כל כך חמים, מרגיש משפחה פה, שאין את זה בשום מקום אחר. האווירה פה במעונות היא מאוד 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 צעירה, אווירה כיפית, יש אירועים, אין יום שעובר שאני לא בעצם יושב עם חברים ועושים ונהנים, לומדים ביחד. אני חושב שבית ברל זה הבחירה הנכונה. ואני לא אומר את זה בתור מתראיין מבית ברל או בתור איש שיווק. אני באמת באמת אוהב את המקום.